מה בין צרכנות ופוליטיקה? הייתי חושב, כלום. אני נכנס לחנות, אני קונה חולצה, אולי אני בודק את הצבע, את הטיב, את החומר, את המחיר. אני קונה והולך הביתה. אני נכנס, להבדיל, לקנות מכונית. אני בודק ארבע גלגלים, מצוין. יש פה נפח מנוע מספיק גדול כדי לעלות לירושלים, אני מבסוט. מה אכפת לי אם יש איזשהו קשר, איזה היבט פוליטי? אבל, קודם כל, אני עוסק בפוליטיקה, למדתי שיש פוליטיקה בכל דבר. אנחנו ישראלים, אנחנו יהודים, אנחנו יודעים את זה. והחיבור בין צרכנות ופוליטיקה מאוד חשוב מבחינת מדינת ישראל, ואנחנו מכירים את זה דרך תנועת החרם. החרם שקיים כבר, או ניסיון, להטיל חרם, על מוצרים ישראלים או במוצרים שבאים מעבר לקו הירוק כבר קיים מספר שנים. ואני חושב שכל ישראלי שמודע למה שמתרחש בעולם מכיר את האיום הזה, את המציאות הזאת. צריכים לנתח אותו, להבין מאיפה זה מגיע כדי להתמודד עם זה. עכשיו, זה לא דבר חדש, השימוש הפוליטי של חרם במסגרת צרכנות לא נוצר לפני מספר שנים כדי להפעיל את זה נגד ישראל. זה תהליך שכבר מכירים אותו במשך מספר שנים, הופעל בדרום אפריקה בתקופת האפרטהייד בשנות ה-60 ומאז שנות ה-60, עם הניסיון להפיל את המשטר שהיה בדרום אפריקה, משטר האפרטהייד, וזה היה תהליך מתמשך, יש עדיין ויכוח אם זה הצליח או לא, אבל העובדה שניתן דרך התקשורת הבינלאומית לשדר, לארגן צרכנים ברחבי העולם, להפעיל את הדעות, את האידיאולוגיות הפוליטיות שלהם, על מנת להעניש, על מנת ללחוץ על משטר מסוים, מנהיגים מסוימים, ממשלה מסוימת, מדינה מסוימת, התחילה בתקופה של אפרטהייד בדרום אפריקה, והיה חלק מתהליך שבא בסופו של דבר שהחליף את השלטון בדרום אפריקה. זה המודל, זה הדגם, ואנחנו מכירים ושומעים את זה הרבה, ותכף אני אחזור לראות, להראות איך זה הגיע לביטוי גם בהחלטה להפעיל את, את השיטה הזאת, את האסטרטגיה הזאת, גם על ישראל, על מנת לדרוש שינויים. או גם מחיקת השלטון, כמו שהיה במקרה של דרום אפריקה. זה היו הפגנות ברחבי העולם, במיוחד באוניברסיטאות, על מנת להשתמש בכלי הזה. סוג אחר של חרם בא לידי ביטוי נגד מוצרים וחברות ספציפיות. אנחנו יכולים להכיר את זה באופן ספציפי, בדוגמה, במקרה של חברת... נייק בעברית, נייקי באנגלית, חברה שמייצרת נעלי ספורט מאוד פופולריות, ובתקופת שנות התשעים הייתה, לא רוצה להגיד גילוי, אבל הבינו, התחילו לדבר על זה שבבתי החרושת של נייקי באזור אסיה היו הרבה ילדים שפעלו בשעות, בתנאים בלתי סבירים לחלוטין, בכלל הניצול של ילדים שהיו יכולים לעבוד מהר ולא היה צריכים כל מיני הטבות מסביב, הפר את הבסיס העקרוני של זכויות האדם. וארגונים זכויות האדם התחיל להפיץ קמפיין, דרישות, להחרים את חברת נייקי. וזה פעל, זה היה מוצלח. לא פגע ברווחים, אבל גרם למספיק איום ופחד כדי לגרום לנייקי לשנות את המדיניות שלה, להפסיק להעסיק ילדים, ומנייקי להרבה חברות אחרות. אז רואים בדוגמאות האלה ששימוש בחרם יכול להביא לשינוי בהתנהגות של גורמים פוליטיים, גורמים עסקיים, והקשר ביניהם. אנחנו כישראלים מכירים את המושג חרם משנות ה-40, ה-50, ה-60. הליגה הערבית הקימו מנגנון שלם שלכם, לא בבסיס לצרכנות, אבל על ידי איומים נגד חברות. לא היה ניתן לקנות בארץ פפסי ולא פורד. לא מכוניות פוד ועוד חברות אחרות שהחליטו שהם מעדיפים לעשות עסקים עם מדינות ערב במקום להתעסק עם המדינה הקטנה, עם קומץ קטן של צרכנים יהודים. החרם הערבי כמעט לא גרם נזק כלכלי, אבל כן היה מוכר כמקור איום כלפי ישראל. היו צריכים בכל... שלב למצוא דרך אחר, קינלי, דברים אחרים, אפילו הסוסיתא היה ניסיון לעקוף את החרם. אחרי מספר שנים, במיוחד בשנות התשעים, זה נשכח. היה ברור שלמרות שעדיין כנראה, יש בדמשק, אם יש משהו בדמשק, עדיין המשרד של החרם, הליגה הערבית, כנראה קיים, אבל אנחנו לא מרגישים את זה, זה לא פעיל. אבל... בשנת 2001, בספטמבר 2001, כחלק מתהליך לבודד את מדינת ישראל, תהליך פוליטי, תהליך כלכלי, תהליך משפטי, היה אירוע בדרום אפריקה. אני מדגיש את המקום, המיקום, דרום אפריקה. כנס גדול תחת חסות האו"ם, המועצה לזכויות האדם. היה אמור לחגוג את הניצחון נגד האפרטהייד ולקבוע תהליכים על מנת להפסיק כל תופעה של גזענות, אפליה ברחבי העולם. המסגרת הזאת נוצלה על ידי פלסטינאים וליגה ערבית ומדינות אסלאמיות על מנת להחזיר את החרם נגד ישראל. איך אני יכול להגביר את זה? אני לא יודע, אבל קיבלו החלטה 1,500 ארגונים, 5,000 נציגים מארגונים שונים, לבודד את מדינת ישראל כמדינת אפרטהייד ברחבי העולם עם אותן אסטרטגיות שהשתמשו באותו דרום אפריקה לפני מספר שנים. וזה התחלת החרם נגד מדינת ישראל, בספטמבר 2001, עם השילוב של הביטויים אפרטהייד והמיקום של דרום אפריקה. אקסה בא לידי ביטוי בהרבה הפגנות, הרבה תנועות שדורשות מצרכנים, במיוחד באירופה, לא לקנות מוצרים ישראלים. לא לבקר במדינת ישראל, לא לעשות עסקים במדינת ישראל, זה התחיל לא מעט אחרי הכנס בדרום אפריקה. זה בא לידי ביטוי בצורות שונות. אנחנו נמצאים היום באוניברסיטת בר אילן. זה לא בדיוק צרכנות, אבל החרם האקדמי מאוד בולט ומאוד פוגע באנשי האקדמיה הישראלים. צרכנות במובן אחר, הגשת מאמרים לכתבי עת אקדמיים שלא מתקבלים או שמקבלים, שהמבקרים מסרבים לקרוא כי אנחנו מצייתים לחרם, זה אין חרם פורמלית, זה נקרא החרם הבלתי פורמלית ולא יודעים בדיוק למה אתה לא מתקבל במאמר, או המאמר לא מתקבל, למה אתה מוזמן לכנס, או אחרי שהזמנת לכנס אומרים לך מתיעוד זה או אחר, לא, אני... הייתה טעות, אתה לא מוזמן לכנס. אבל זה בא לידי ביטוי בצורה חריפה. משיקת השקעות ממוסדות ציבוריים ודתיים, במיוחד קרנות פנסיה, שיש להן הרבה השקעות. לטווח ארוך במניות וכל מיני מוצרים פיננסיים אחרים. לא, זו לא תופעה גדולה, אבל הולכת וגוברת במיוחד במינויות סקנדנביות. לא להשקיע בחברות ישראליות, למשוך את המניות שהיו. ההיבט הפוליטי במקרים האלה גובר על ההיבט הצרכני, הכלכלי, בה... תנועת החרם באקדמיה כמעט אין מחיר, אתה מסרב לשפוט אז אתה מסרב לשיפוט, אתה לא רוצה להזמין, אתה לא מזמין. אבל בתחום של השקעות, לא להשקיע בחברות ישראליות יכולות, יכול לגרום להפסד ברווחים, ועל זה יש דיונים מאוד נוקשים בקרנות הפנסיה ואלה שמנהלים את זה, אבל זה בא לידי ביטוי במספר מקרים. חרם צרכנים וחרם על חברות. חרם צרכנים, צרכנים הפגנות מול חנויות שמוכרות מוצרים ישראלים באנגליה, סודה סטרים, באוסטרליה, הפגנות אפילו אלימות מול חנות שמוכרת שוקולד משל מקס ברנר. כל מיני, מחפשים תמיד את המוצר הישראלי על מנת להפגין באופן פוליטי. ולמנוע מהצרכנים להיכנס ולקנות את המוצר. מה שנקרא אחריות תאגידית, זה קשור לקרנות הפנסיה, לא להשקיע בחברות שגורמות לזיהום אוויר, לתופעות אחרות, כמו שהזכרתי במקרה של נייק, וגם נכנס, מכניסים את מדינת ישראל בתוך הקטגוריה הזאת, לא במובן... של חרם על צרכנים בודדים, אלא במובן הרחב יותר, הפיננסי יותר. ועוד היבט לוחמה משפטית, העמדה לדין, או לפחות איום להעמיד לדין בבית משפט בהאג, במיוחד עכשיו מדברים על אלה שתורמים לתהליך הכיבוש וההתנחלויות. סימון ישראלי וישראלים בצורה מאוד מאוד ספציפית. התהליך הזה דינמי, זה לא סטטי. ואומנם עברנו 15 שנה מאז התקבל ההחלטה האסטרטגית להשתמש בכלים האלה נגד ישראל, אבל לאט לאט זה מתרחב. זה ההפגנות נגד חברות ישראליות ברמה שהצרכנים לא הצליחו לשנות התנהגות, אז מחפשים דרך אחרת. ואחת הדרכים זה עכשיו סימון מוצרים. לפני שנתיים האיחוד האירופי קיבל החלטה שמחייב כל 27 פלוס, אולי אנגליה לעוד כמה חודשים, לסמן מוצרים מעבר לקו הירוק. זה נקרא חרם לייט, קל. סימון המוצרים לא כרגע לא גורם לאיזושהי לא מגבלה על ייצור וייבוא, אבל כן אומר לצרכן הפוליטי, הצרכן באוניברסיטה, הצרכן הצעיר שיודע ולמד לבדוק את ההיבט הפוליטי, לא לקנות משטח כבוש ישראלי. זה ה, נקרא BDS-Light, חרם-Light, וכנראה כהכנה לאיסור על מוצרים כולל מעבר לקו הירוק, כולל רמת הגולן, אין הבחנה, רמת הגולן נחשב באותו קטגוריה של יהודה ושומרון. ועל ידי הסימון המטרה הייתה ללכת להכין את הקרקע לחרם הרבה יותר נוקשה. כל זה תחת הכותרת של בידול כלכלית. כל זה בא על מנת ללחוץ על מדינת ישראל לשנות את המדיניות שלה. אחת ההצעות שמסתובבות עכשיו, במיוחד באירופה, זה להחרים את הבנקים הישראלים, שזה עורק מאוד מרכזי לכל מערכת כלכלית. למה? כי הבנקים האלה תומכים בכיבוש מאיר הקו הירוק. חשוב לציין שמדינת ישראל היא לא המדינה היחידה שניתן... או ניתנת להאשים בכיבוש התנחלויות. אנחנו נמצאים פחות משעת טיסה מקפריסין. אלה שביקרו בקפריסין רואים ששם יש שטח כבוש, יש פליטים, יש... כל הדרישות שקיימות במדינת ישראל, כלפי ישראל, קיימות בקפריסין. אין שם חרם. החלק התורכי ש... נכבש ב-1974, יש כל מיני תהליכים כלכליים ואחרים בלי הדגש או הניסיון להפעיל לחץ כלכלי על המנהיגים ועל המערכת הפוליטית שם. בישראל, זה, כמו שהיה בשנות ה-40, זה חלק מהמנגנון הלחץ הפוליטי כדי לשנות ולערער לא רק את המדיניות, כי מדובר כאן, המקור, הדרישה המרכזית הייתה להגדיר את ישראל כמדינת אפרטהייד. זה ההשוואה בין דרום אפריקה וישראל, לא נגד המדיניות, אלא נגד קיום המדינה כמדינת העם היהודי. התהליכים האלה לא כל כך הצליחו לשנות את המדיניות, אנחנו עוררים את זה. הנזק הכלכלי כמעט אפסי. פה ושם היו שינויים, מיקום חברות מסיבות שונות, אבל מבחינת המטרה של תנועת החרם, נכון להיום, למרות כל הלחצים האלה, הצרכן הממוצע באירופה לא מכרים מוצרים ישראלי. לא היה ירידה בייצור במכירת מותגים ישראלים, מבחינת ההייטק, זה צמיחה כל שנה ושנה. שמענו על הטכנולוגיה המתקדמת, על סמארטפונים וכולי. בכל סמארטפון מודרני יש גם פריט ישראלי. וזה חלק שרוב האנשים לא מוכנים לוותר עליהם. אז אם אין... את האיום הזה, הכלכלי, איפה האיום, למה אני עומד כאן לפניכם. קודם כל, כמו שאמרתי, יש מספר שלבים שמכינים ויכולים אכן לגרום נזק כלכלי למדינת ישראל. התגובות שהיו עד עכשיו מנעו את זה, ויכול להיות שזה ימשיך להיות ככה. אחת התגובות, זה נקרא בייקראט. הקנדים, היהודים הקנדים, קובעים כל כמה חודשים, יום צרכנות, יום מוצרים ישראלים. תיכנסו לחנויות ותקנו במיוחד מוצרים ישראלים. וזה אכן מצליח וגורם ל... לא רק על ידי הקהילה היהודית, אלא לא מעט חברים, ל... לדחות את הדרישות שלכם. אבל זה נקודתי, ואנחנו צריכים להיות ערים ומוכנים לשלבים הבאים. זה תפקיד של מדינת ישראל, שהתעוררה לבעיה באיחור מדי, אבל עדיין מבינים את הצורך לפעול. העיקר האיום היום זה לא כלכלי, אלא תדמיתי. הניסיון להדביק לכל ישראלי את התו של פושעי המלחמה, את התו של חיים במדינת אפרטהייד. והלחץ הכלכלי הוא חלק, לא העיקר, זה הדרך להשיג את המטרות האלה. אפילו אם אין לנו סימנים של נזק כלכלי, צריכים להיות ערים להשלכות באקדמיה, השלכות מבחינת הישראלי הממוצע שמגיע ללונדון, ושואלים אותו, שירתת בצה"ל, אתה פושע מלחמה. זה ייקח לנו שנים כדי להתגבר על התנועה הזאת.